השועל והינשוף. החתול שלי גר בתוך קופסת קרטון, הולך לעבור דירה. לתוך הקופסה הבן שלי מביא שועל פצוע. לא יודעים מה המצב שלו, אבל הוא חמוד. נראה לו הכי טוב. מתנדנד, לא שותה. מצב מדהיג. נתי, לך תביא מזרג. נתתי לו עין הכפרה שלא יחנק לנו. צריך לאט לאט, לאט לאט, שכל בראש כמו משקים לאט לאט. זה סקרנות של החתול. לראות מה יש פה. סקרנות? מה העניין עם חמוד? החמוד הזה לפחות שתה קצת רגוע. אנחנו לא יודעים מה המצב שלנו. איזה פרצוף חמוד יש לו. איזה חמוד אתה. מה קורה איזה חמוד? איזה זנב מפואר יש לך. טוב, מסרנו אותו לפקח, הוא לקח אותו, וסוף טוב, הכל טוב, הוא נותח, ושמענו ששוחרר לחופשי. בדרך הביתה, טלפון מהילדים. אבא, בוא מהר, מצאנו ינשוף על הרצפה, כלבים נופחים עליו, תבוא מהר. איזה ינשוף, מה ינשוף על הרצפה? טוב, בדרך הביתה. תעשה את זה. תצלם מלמעלה. איזה חמוד. מבוא ילדים, מקודם ואשתי מושיטה לה את היד. המקור שלה קצת מדהים. והוא אוכל, ואוכל. זה שהיא אוכלת זה נהדר. ואוכל. קלאסי. ככה היא אוכלת, זהו. יש לה את האבון האוף הזה. טוב, אימא, לזה פחד. יש לי לא מפחדת. טוב. קלאסי. ככה היא אוכלת. זהו, יש לך עוד? ביס אחרון. מאמא מיה, ליד חלום על המזל. טוב. נראה לי שהינשוף התעייף וגם אנחנו. הלכנו לישון, שמענו אותו קצת מגרד עם הציפורניים ואת הקרטון. הוא היה חמוד. נראה לי מאוד פילוסופי, תראו איזה עיניים יש לנו איזה חמוד. דומה לאריסטו נראה. מה יש לך? מה אתה? שקוע במחשבות. איזה חמוד. אבו אינה. מה אתם? יהיה בסדר חמוד. איזה פרצוף חמוד. טוב, בבוקר נסענו לשמורות הטבע, מסרנו אותו, פחדנו גם להזיק אותו, תראו אותו. נתנה לי את הטלפון שלך, בסדר? הוא קיבל שניצל אתמול והיום הוא פחות רוצה לאכול. תראה איך אתה מחזיק אותו. העכבר הוא יקבל. מה זה, איזה חיה זאת? ינשוף עצים. אז ינשוף עצים.
איזה כיף. סוף טוב, הכל טוב. גם השועל וחופשי וגם הישון חופשי. מרזכירכם כי אין להחזיק חיות בר, אבל היה מאוד מאוד כיף לטפל בהם. עשה לנו הרגשה נפלאה. תודה ושלום לכולם, בשורות טובות.